תהיה בריא. תודה רבה. יש לי הרבה שאלות, אני אתחיל עם אחד. תראה, כבוד הרב, אני גר פה בלוד קרוב ל-20 משהו שנה, ברוך השם. אני בתור יהודי שהתחזקתי, ירדתי, ברוך השם היום אני על דרך המלך, תודה לאל. שאלה שהרבה זמן אני שואל אותה, אני אומר לעצמי, למה אני בתור יהודי? בוא לפה, כן. כן. בתור יהודי שומר תורה ומצוות, ולעומת זה יש אנשים עם יימח שמם ושם זכרם והערבים, כן. לא ערבים, לא יהודים. לא צריך לקלל, אפשר גם בלי לקלל. השם ייקח אותם. מה אתה עושה עכשיו? תגיד. איך זה שלהם יש 10 ו-15 ילדים בדירות 3-4 קומות ומכוניות מרצדס, ואנחנו היהודים צריכים לנסוע על סובארו, במקרה הטוב. אני אומר לעצמי, למה? למה אני בתור יהודי שבסדר, אז יכול להיות שעשיתי א', ב', ג', ד', לא בסדר, אבל לא אם אני שומר תורה ומצוות ברוך השם. למה אני צריך לנסוע על אוטו פשוט, וזה, יש לו 3-4 קומות, ורכב פאר, למה כאילו? תראה, הגויים קיבלו את העולם הזה, אנחנו קיבלנו את העולם הבא. אז זה שיש להם 3 קומות, אז תראה לאיזה גובה הם הגיעו מקסימום, 3 קומות. כמה זה? 10 מטר גובה. אתה, אם תזכה לגן עדן, אתה יודע איזה גובה תהיה? אתה תסתכל עליהם משם, הם לא יהיו נמלים אפילו. דבר נוסף, מצרים הייתה מעצמת על, נכון? בעם ישראל יצאו ממצרים, לאן לקח אותם הקדוש ברוך הוא? למדבר. ומה נתן להם? תורה. ואיפה השאיר אותם 40 שנה? במדבר. זאת אומרת, לא דאג להם לקומות, לא נתן להם וילות, לא נתן להם שום דבר. וזה שהרבה הקדוש ברוך הוא את עם ישראל בריבוי לא טבעי, שאישה ילדה בחרס אחת 6, זה היה ברכה כנגד העינוי. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אבל שבט לוי שלא היו בעינוי, אז הם לא התרבו, לכן השבט הזה היה 22,000, אפילו שמנו אותם מגיל חודש ומעלה, הם היו פחות מחצי השבט הכי קטן. למה? כי לא הייתה להם הברכה הזאת. למה לא הייתה הברכה? הם לא סבלו. אבל אם אתה סובל ויש לך סובארו, אז אתה במצב טוב. ובפרט אם אתה סובל, אבל אתה סובל, אז תדע לך שהקדוש ברוך הוא משלם על הסבל, כי מי שסובל מקבל שכר לפי הצער. אז רגע, שיהודים שיש להם רכב פאר ודירת פאר, אז גן עדן לא יהיה להם? יהיה להם פחות ממי שאין לו. מאיפה כבוד הרב יודע? אתה יודע למה? אני אסביר. כתוב כפום צערה אגרה, בגדולה אחת בצער, 100 שלא בצער. זאת אומרת, מקבלים פי 100. לדוגמה, רבי חנינא בן דוסא היה תלמיד חכם גדול, ורבי, רבנו הקדוש, היה גדול הדור. נכון? אבל כשרבנו הקדוש אמר לאשתו של רבי חנינא בן דוסא, אם יחסר לכם בעולם העליון, אני אתן לכם משלי, היא אמרה לו, איך אתה יכול לתת משלך? השכר של בעלי לעומת השכר שלך לא דומה ולא ישווה. אתה קיימת תורה מעושר, ובעלי קיים תורה מעוני. איפה זה בכלל דומה? וזה אמרה אישה לרבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא. אז רגע, יהודים צריכים לסבול פה בעולם הזה בשביל... אני לא אמרתי. אז רגע, ואם אני רוצה להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני לא רוצה לסבול פה? אין בעיה, אתה יכול להגיד, תגיש בקשה ונראה מה הוא יענה. לא, כי לא, הוא באמת אופו הכללי בדברים האלה. למה שגוי שרצח יהודים, הקדוש ברוך הוא נותן לו הכל, ולא... מילא היית אומר לי שכל היהודים... תראה, גוי שרצח יהודים הוא התפוצץ. והוא התפוצץ ל-72 חלקים. הוא חושב שהוא יקבל 72 משהו. הוא טועה. רק פצצו אותו לחלקים, וזה רק ההתחלה. אחר כך יחברו אותו ויפוצצו עוד פעם. ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. אתה מבין? יעשו ממנו קפצונים. אז הרב אומר לסיכום שיהודי צריך כביכול... לא אמרתי כלום, אתה אמרת. מה הרב אומר? אני אומר שכל יהודי יעשה את רצון הבורא, ומה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו, אם הוא רוצה להיות עשיר, ואני מבין שאתה רוצה להיות עשיר, אז שיהיה שמח בחלקו. מה שייתן לו, יהיה שמח. אם הוא יהיה שמח בחלקו, זה עשיר, שנאמר, איזה הוא עשיר?
אז שמח בחלקו. אם יש לו סובארו, עשיר. לא, כבוד הרב, אני ממש חולק עליך בזה. אין בעיה. אני אגיד לך למה. הקדוש ברוך הוא, אני מאמין שהמטרה שלו שיהודי יהיה עשיר. לא, אין לו מטרה כזאת. איך אתה יודע שאין לו מטרה? איפה אתה יודע שיש לו מטרה? איך אתה יודע שיש לו מטרה? אם הקדוש ברוך הוא לא מאמין שיהודים יהיו עשירים, אז אולי הוא אומר, אתה תתעשר. אני נותן לך לגור כמו איזה צריף, אני אומר לך תלמד תורה, יהיה לך גן עדן. וזה יימח שמו, ייסע לך ליד הבית עם מרצדס, תבין עם דירה 3 קומות, ועוד יצפור לך ליד הבית, תזיז את האוטו, אתה אומר לו, האוטו מקולקל, הוא אומר לך, מה זה, אתה יהודי, איפה הקב"ה? אתה יודע למה הוא אומר לך תזיז את האוטו? למה הוא אומר? בגלל שיש לך אוטו, אם לא היה לך, לא היה אומר לך תזיז. אתה רואה, נהיית עשיר, יש לך בעיות. אני ממש חולק עליך בזה, רבנו. זה אתה חולק עליי כבר פעמיים. כן. אבל מה לעשות? המשנה אומרת, כך דרכה של התורה, פת במלח תאכל, ומים בבשורה תשתה, בעל הארץ תישן, בחיי צער תחיה. אם אתה עושה כן, רק אם אתה עושה כן, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. לא רק בעולם הבא, גם אשריך בעולם הזה. אז רגע, אז אותם גויים שיש להם את הדירה ואת המכוניות הפאר האלה, אז יהיה להם, כאילו הקדוש ברוך הוא משלם להם שכר בעולם הזה. בוא אני אגלה לך עוד סוד. אתה יודע הנמלה כמה חדרים יש לה למטה? גם 3 קומות. כתוב במדרש 3 קומות. יש לה חדר העליון, חדר האמצעי וחדר התחתון. בעליון היא לא דרה בגלל הדלף. בתחתון היא לא דרה בגלל התחב. איפה היא דרה? באמצעי. למה? שם הכי מאוברר. אז יש לה 3 קומות. נו, אז מה, אתה מקנה גם בנמלים? 3 קומות. ומתחת לאדמה עוד. אתה מבין? נו, אז מה יש? אבל הם נמלים. אני לא מקנה בגויים, אבל... מה אתה לא מקנה? עד עכשיו מה עשית? לא מקנה, לא, אני פעם קראתי מה שמו היה עורך דין מול הבית, יש עורך דין מול הבית שלי. אתה צריך לשמוח שיש לו 3 קומות. למה הוא מתעייף? עולה 3, יורד 3, עולה 3, יורד 3. אתה קומה אחת, טיק טק, יוצא, לא מתעכב אפילו. אם הוא שכח משהו למטה, הוא צריך לרדת 3 קומות. אתה מבין? אני לא רוצה להתעכב על זה, או יופי, בוא נעבור לשאלה הבאה. חולק עליך. אתה חולק עליי, על המשנה, על התנ"ך, וגם על הערבים. אני אעבור לעוד שאלה. כן. יש אישה שמאוד מאוד קרובה אליי, שלא מרגישה טוב הרבה זמן, קרוב ל3-4 שנים. זה בסוף אמרנו, אל תשכח. לא, אני רוצה, זה שאלה. זה לא ברכה. שאלה? לא. הבעלית שלי עושה, אני שואל. שאלה, יאללה, שאלה. אתה יכול לברר. יאללה. אני חולק עליך בעניין הזה. אישה... בסדר, אז תשאיר את הברכה לבסוף. או, בדיוק, נחלק את זה. כן. אישה שמאוד מאוד קרובה אליי, ש3-4 שנים היא לא מרגישה טוב. ואני, ברוך השם, רוצה לקחת עליי משהו, שהרב יברך, שיגיד לי אפילו איזשהו תנאי לעשות בשביל שאותה אישה תהיה בריאה. שמעתי, זה הבנתי. סליחה, זה 2 נשים, זה לא יהיה. בבקשה, 2 נשים. אז תקבל פעמיים עליך משהו. עכשיו עוד משהו אני רוצה להבין. ואתה בריא ברוך השם. ברוך השם. ואתה לא מקנה בהם. לא מקנה בהם. זה מה שהשם נותן לך, זה בסדר. יש גם ערבים חולים, אתה יודע, בית חולים. אין הרבה. אין הרבה. בסדר. אוקיי, אני אחזור אליך עוד מעט, טוב? תהיה בריא. רגע, הברכה מתי? בסוף, אנחנו חולקים בינתיים. בקשר לשאלה ששאלתי, מה אני מקבל בשביל שאותן נשים תהיה לה בריאות? אתה יכול, אחת מהקבלות שאתה יכול לקבל על עצמך בינתיים, זה להישאר באותה דירה עם אותו אוטו. ואחר כך נמשיך. ואם אין לי אותו? ואם אין לך אוטו, אז איך השכן אמר לך תזיז אותו?